ישראל, הגולן, סיני, יהודה, שרון, עזה ולמעלה מן הכל את שחרורה של ירושלים. הטעם ההלכתי של קביעת החג הוא לכאורה דבר משונה. אין שום קשר מבחינת ההלכה הפורמלית בין החיוב לומר הלל ביום הזה לבין ירושלים. אלא, כך קבעו ברבנות הראשית, שההלל נקבע על ההצלה ממיתה לחיים, ארץ ישראל, היישוב כולו, המדינה, היו בסכנה נוראה של השמדה, וההלכה היא שמעבדות לחברות המועד הנשירה, ממיתה לחיים לא כל שקל. ואף על פי כן, התאריך שבו אנחנו חוגגים איננו לא סיום המלחמה וגם לא התחלתה. התחלתה של המלחמה זה היה הרגע שבעצם הושמד חיל האוויר של האויב, ומאותה שעה היה ברור שהמערכה תהיה לטובתנו, ואילו אנחנו חוגגים דווקא ביום השלישי למלחמה, כ"ח באייר, יום שחרורה של ירושלים. נראה הדבר גם אצל מתקני התקנה, שהם הרגישו שאי אפשר להתעלם מן העובדה שבתוך כל המלחמה הגדולה הזאת ירושלים זו ששוחררה. ויש כאן דבר מאוד מיוחד, הרי אפשר לומר הייתה הצלה, נכון, הייתה הצלה ממוות לחיים, אבל מי הציל? התשובה היא ירושלים הצילה. כלומר, ירושלים היא זו שדרשה, היא טבעה מריבונו של עולם שבניה ישובו אליה. ולכן אפשר לומר שיש פה משהו מאוד מיוחד, שדווקא המקום הוא הגורם. ויש לנו כאן דבר שהוא שונה מכל מה שמצאנו בכל היהדות כולה, שיש מאורעות שהתרחשו באיזשהו מקום, אבל המקום הוא משני להתרחשות, מה שאין כן ביום ירושלים, המפגש עם המקום. אפשר לומר שהמשמעות ההיסטורית העמוקה של שחרורה של ירושלים זה המעבר מן הממד של הזמן אל הממד של המקום. כשאנחנו בירושלים אנחנו לא סתם על פלטה, לא על מגש, אנחנו נמצאים על אישיות. מי שמתהלך ברחובות ירושלים יודע שרבים מרגישים את הדבר הזה, שיש נוכחות של אישיות במקום הזה. וזה מה שהכתוב אומר, שלוש פעמים בשנה ייראה כל זכורך את פני השם. כבר נפגוש את הפנים. והפנים אנחנו לא הכרנו כבר הרבה זמן. זה הרבה שנים, במשך למעלה מ-2000 שנה, שהיה הסתר פנים. וגילוי הפנים התחיל במלחמת ששת הימים, והדבר הזה מחייב אותנו למפגש פנים אל פנים. בציבוריות הישראלית, לפי זה אפשר להבין דבר שקורה בציבוריות הישראלית, והוא שיום העצמאות מקובל על כולם. יום ירושלים, יש מקומות שאפילו לא יודעים על יום ירושלים. מה באמת? יש משהו היום? יש, מה באמת? הרי אז לא אומרים תחנון, לא, אומרים הלל. הלל, זמת. כן, כלומר, בכלל, התודעה הישראלית, יש לה איזושהי רתיעה ביחס לירושלים. וזה בסיבה פשוטה. כי ירושלים היא תובענית. היא דורשת מאיתנו לעלות קומה. לא די להיות עצמאים, לא די להימלט מחרבם של הגויים, אנחנו צריכים גם להיות בעלי כוח. וזה הכתוב אומר מפורש בישעיהו, על הר גבוה לילך מבשרת ציון, הרים בכוח קולך מבשרת ירושלים. הנביא מדבר אם כן על שתי מבשרות. יש מבשרת אחת שמבשרת ציון, והתרגלנו לזה. על הר גבוה, הר נותר יקון, היר, התרגלנו, כן? על הר גבוה לילך מבשרת ציון. אבל אנחנו נתבעים אחר כך להרים בכוח. מה זה להיות נערים בכוח קולך ירושלים, מבשרת ירושלים? מבשרת ירושלים אומרת, אתה כעם ישראל, אתה כבר לא צריך לדעות רק לעצמך. ברגע שכבשת את הר הבית, ברגע שביצעת מעשה בעל אופי תנכי בלב העידן המודרני, בזה אתה החלטת שעכשיו אתה חוזר לתפקידך המקורי. והתפקיד המקורי שלך הוא, ונברכו בך כל משפחות האדמה. ובשביל להגיע למצב כזה, שיש לנו אמירה כלפי האנושות כולה, אנחנו צריכים להרגיש שיש לנו כוח, ושיש לנו הזכות לכוח. וזה מה שנאמר, פירו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה, שאם יאמרו אומות העולם, אין לכם זכות להשתמש בכוח, אנחנו נאמר, לא, כתוב בפרשת בראשית, מילאו את הארץ וכבשוה. באיזה פסוק זה כתוב? פסוק כ"ח כמובן, פסוק הכוח. כוח מעשיו. פסוק כ"ח שבמעשה בראשית, יגיד להם לאמור, לתת להם
נחלת גויים. זה בעצם השמחה הגדולה, שמחת החזרה אל הפנים, אל פנים, שמזה כבר כמעט 2,000 שנה היינו מחוסרים אותו פנים אל פנים, והוא שב אלינו. צריך לשמוח שמחה עצומה על חזרת הארת הפנים. חג שמח.